פעימות הלב, קטעים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. אנחנו מבינים שדווקא כשיש דין ורחמים, פירוד וחיבור, כך אנחנו יכולים להתקדם כל פעם יותר ויותר. אנחנו צריכים להיות קשורים לחברה, להרגיש את החברים ואת הרוח ששורה בהם, ולהידבק לאותה הרוח. צריכים להשתוקק תמיד לחיבור. זה ממש חשוב. רק אהבה, אתה מגיב למצב שאין לך משהו בעולם חוץ מהסירייה. אין. כך תסתכל גם על החיים שלך, שהם מלווים אותך ואתה נמצא איתם. נמשך איתם לנצח. חשוב לנו להרגיש שאנחנו נמצאים בחברה שמוכנה לאהוב אותנו, להתקרב אלינו. זה נובע בעיקר מתוך זה שאני יודע שיש לי קבוצה, ובה אני חייב להרגיש את האהבה, את הנטייה שלי לחברים. אנחנו רוצים לראות את העולם דרך מידת הרחמים, כי היא הטבע של הבורא. אנחנו עושים את זה בעשירייה, מנסים להתקרב לבורא ומבקשים ממנו שיעזור לנו להיות צינור לכל האנושות. נקווה שייתן לנו הזדמנות הזאת. חשוב לנו שמה שאנחנו לומדים ייכנס לתוך הלב שלנו, וכך נקבל את כל המציאות, ואחר כך בתוך העשירייה נקבל את ההשפעה הפנימית שהבורא יוכל להתגלות בתוכנו. תכין את עצמך שאתה בא לעשירייה שלך או לכל הקבוצה הזאת ורוצה להרגיש אהבה מהם ואליהם. אני ממליץ להשתדל לראות בעולם כמה שיותר טוב. בזה תהיה קרוב לבורא. בזה שאנחנו מתחברים עם החברים, אנחנו מעצבים את הכלי הרוחני ומושכים את הבורא, שהוא טוב ומיטיב, לתקן את הקשר בינינו. לכן, להיות מחוברים בתוך העשירייה, זה לא סתם להיות מחוברים. זה כדי למשוך את הכוח העליון, את הכוח הרוחני, לתוכנו. כי רק הוא מסוגל לתקן את הכל. הפצת חוכמת הקבלה בהמון מכונה שופר. נקווה שאנחנו נוכל כך לפרסם את חוכמת הקבלה, שהיא תגיע לכולם, ושכולם ידעו שהחוכמה נמצאת דווקא בישראל. שאלה, מה חסר לנו כדי שנוכל להיות שופר כלפי אומות העולם? רב, לא קיבלנו עדיין את הכוח הזה, שתהיה לנו אפשרות להפיץ את חוכמת הקבלה לכל העולם. אנחנו חייבים להבין שזו מטרתנו. בשביל זה נולדנו, בשביל זה אנו קיימים.